ברשות כל הקהל הקדוש, כרגע אני ממלא מקום של אחי הגדול, הרב שמואל, רבה הראשי של צפת, עד שהוא יגיע. אנחנו נמצאים ממש ערב ההזכרה של מור אבינו, מורנו ורבנו, שיחול בקפה, שזה יום רביעי, מחר בלילה ליל קפה, זאת ההזכרה. כמובן, כל שנה עושים, כידוע, עושים הזכרה גדולה בהר המנוחות, השנה עקב המצב, ההזכרה הגדולה תהיה דרך, יעבירו את זה מפה בשידור ישיר בכל הרשתות, רשת מורשת, ערוץ 7, בכל הרשתות כולם, אפשר לשמוע, זה 24 שעות, יעבירו את השיעורים, דבר דבור על אופניו, בתורתו של הרב, בהנהגות, במידות, בתורה, וכל מה שאפשר. כמובן שנדבר קצת על מור אבינו, שזה ממש ערב ההילולה, הרב כתוב מן מלכי רבנן. מה זה, מי זה המלך האמיתי? זה תלמידי חכמים. מי שזוכר את הרב זצ"ל, היה לו מלכות של תורה. הייתה לו מלכות של תורה. זה מי שרצה, ואם לא שרצה, ראה את הדבר הזה. כשהוא נכנס לאיזה מקום, לאיזה כינוס, כולם היו מיד קמים לכבודו, ראו מיד את הנוכחות שלו שהוא נכנס. היה לו נוכחות של מלכות. מי שזוכר, כשהוא היה יוצא בבית הכנסת פה, היה מתפלל בבית הכנסת, יוצא לביתו, אחרי התפילה בשבת, היו מלווים אותו עשרות, אם לא מאה אנשים, מבית הכנסת מלווים אותו לביתו. כשהוא היה בא לבית הכנסת, היו מלווים אותו אנשים, כל מקום. ולמה אנשים ליוו אותו? לא לשמוע סיפורים. היו שואלים אותו שאלות בהלכה. היה מלכות של תורה, שואלים אותו בכל ארבעה חלקים שאלות בהלכה. יש יהודי יקר שיוציא ספר שנקרא שו"ת, שאלות ותשובות, בעל השאילתות. מה זה בעל השלטות? יש ברחוב בעל השלטות, זה בדרך לבית של הרב. שאלות ותשובות שהוא שמע מהרב בדרך מבית הכנסת לבית. זה המלכות של תורה. יש שתי סוגים של מלך. יש מלך שהוא דואג למלכות שלו, שהוא דואג שיהיה לו שררה ומכונית יפה וצוות עוזרים ומשרדים וכו' וכו'. זה מלכות אחת. ויש מלכות שהכוונה מלך שהוא ראש. הוא ראש של כולם. הוא חשוב לו, הוא מנהיג של כולם. מה ההבדל בין מלך כזה, מלך של שררה, של כבוד, ומלך של, שהוא ראש? אם הוא מתייחס לאדם הקטן, אם הוא מתייחס לבן אדם הכי קטן שיש, לדוגמה, אדם שהוא מלך של שררה, הוא לא אכפת לו מהציבור שלו, הוא אכפת לו מעצמו, עיקר שכל יהיה בסדר. מלך שהוא מבחינת ראש, ראש, אפילו הציפורן הכי קטנה של הבן אדם שהיא כואבת, כואב לו הראש. למה? זה חלק ממנו. הציפורן הכי קטנה שכואבת, זה חלק ממנו. הרב זצ"ל, כל יהודי שהיה פונה אליו, יכל לפנות אליו. הטלפון שלו, הוא היה הרב הראשי לישראל, היה נמצא בספר הטלפונים. מי שרוצה, יכול להתקשר. בדלת, האנשים היו נכנסים יום, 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 יום. איזה שעה שהם רוצים, היו דופקים ונכנסים, גם בשעות המאוחרות של הלילה. זה נקרא מלכות. זה נקרא מלכות. של מה? של ראש. שאכפת לו מכל אחד. כל אחד שפונה אליו, יכול... סיפר לי איזה יהודי אחד, זה מופיע היום, יצא ספר אביהם של ישראל, חלק 9, זה מופיע שם הסיפור, זה יצא ממש היום. אז הוא מספר שם סיפור מאוד מעניין, עלתה שהרב היה הולך לבית הכנסת, חוצר מבית הכנסת לבית, היו רצים הילדים לפני כן ותופסים את הדלת, פותחים אותה, כדי שהרב יוכל להיכנס. ככה הילדים היו רצים לפני כן, לפני כל הציבור, פותחים את הדלת של הבניין ומחזיקים, הרב היה מגיע ומברך. הייתה שם ילדה אחת קטנה שגם רצה. אז הבנים אמרו לה, זה של בנים, זה לא של בנות, וזוזי. יזזה משם, והם תפסו את הדלת לרב. הרב הגיע, הוא לא רואה את כל זה. הרב הגיע, היא מאוד נפגעה, ככה היא מספרת, היא מספרת את זה לרב שמואל, שיחיה. היא עומדת בצד, והרב מגיע, רואה את הילדים, מברך אותם, שיגדלו בתורה, אווירת שמיים. ואז אומר, איפה הילדה שהייתה פה? איפה הילדה? אמרו לה, הילדה נמצאת פה בצד, תביא אותה, בירך אותה. זאת אומרת שעד היום היא זוכרת את זה. עכשיו באמת, מה הרב צריך לשים לב איזה ילדה, הוא צריך לדעת למה היא בוכה, למה היא לא מרגישה טוב. זה נקרא מלכות של ראש. אם אתה מרגיש שהציפורן שלך כואבת, אז הראש שלך כואב. אם הילד הקטן הזה לא מרגיש טוב, זה היה מלכות של ראש. זה הרב זצ"ל שהתייחס לכל אחד ואחד. פשוט לכל אחד ואחד. כולם זוכרים את המאור פנים של הרב. המאור פנים, איך שהוא היה מקבל כל אחד בשמחה, היה לו את כל הזמן שבעולם לבן אדם. היה פה בשבת, עשו הזכרה בית הכנסת, דיבר רענן. שמעתם את הסיפור שהוא סיפר, זה סיפור מעניין. היה יהודי אחד שהגיע פה והתפלל בנץ, והיה לו קוקו, היה לו קוקו, זה היה בן אדם. תמיד היה מגיע עם קוקו, והוא היה לו איזו שאלה מאוד קשה לרב,
דיבר עם הרב זצ"ל, הרב פתר לו את הבעיה, היה מבסוט, והוא נקשר לרב, התחיל לבוא כל יום לתפילה, והיה מגיע עם קוקו, וכל יום, אחרי התפילה, היה ניגש לרב, שהרב יברך אותו, שיהיה לו יום מצלח, מוצלח. אומר רענן, שהוא רוצה לשאול אותו, תגיד לי, די, תוריד את הקוקו, זה לא מכובד. צד שני, הוא לא רצה לפגוע בו. אחרי חודשיים, שלוש, הוא הוריד את הקוקו. ניגש אליו, שאל אותו, איך הוא ראת את הקוקו? מה פתאום ראת את הקוקו? יהודי בן 40, לא מוריד קוקו כל כך מהר. אומר לו, תשמע, הרב אומר לי כל יום, בוקר טוב, כל כך יפה, הרגש שזה כבר לא נעים ללכת עם קוקו. זה כבר לא נעים להסתובב עם קוקו. במאור פנים של הרב, בבן אדם לחברו, לבן שיניים מחלב, זה נקרא מלכות של תורה. מן מלכי רבנן. זה היה הרב זצ"ל. לא רק שהוא היה גדול בתורה, לא רק שהוא היה גדול ביראת שמיים, שהיה מחמיר על עצמו הרבה חומרות, מה שהוא לא היה מחמיר על אחרים, דואג לחומרות ולעצמו, בעשרות דברים, שהוא נהג לעצמו המנהגות של קדושה וטהרה, היה אכפת לו, היה דואג לכל אחד ואחד. זה היה אחד המעלות הגדולות של הרב. דבר נוסף, כתוב מן מלכי רבנן. מה זה מלכות? זה מלכות, זה תורה. הרב אמר שזה גם נפקמין הגדולה בהלכה. במה הוא אמר שזה נפקמין הגדולה בהלכה? יש דין שכל דבר שעולה על שולחן מלכים ואינו נאכל כמות שהוא אוכל, חי, יש בו משום בשולי עקום. כל דבר שעולה על שולחן מלכים ואינו נאכל כמות שהוא חי, יש בו משולי עקום. לדוגמה, לקחנו עגבנייה, אפילו שהיא עולה על שולחן מלכים, כיוון שהיא נאכלת חיה, אם בשל אותה גוי, אין בדין שבשולי עקום. או דבר שלא אוכלים אותו, לא עולה על שולחן מלכים, אם אוכלים אותו רק מבושל, גם אין בו משום בשולי עקום. מביאים כמה דוגמאות, למשל קורקבנים. קורקבנים, אין להם משום בשולי עקום. נכון שאפשר לאכול את זה חי, אבל זה לא עולה על שולחן מלכים. היום בימינו אולי זה כן עולה, אבל בפוסקים הובא, כל דור לפי העניין שלו. בקיצור, כל דור לפי העניין שלו. הרב פעם אחת היה באנגליה, והביאו שם קונפלקס. הקונפלקס הזה, היה שם אחד הרבנים הגדולים. אבל הרב, הרב תיתר, אבל אני לא רוצה, זה בשולי עקום. הוא אומר לו, מה זה בשולי עקום? לא ענה לו. אחר כך המשיך ללחוץ אותו, אמר לו, תשמע, זה מאוד משובח. יש באנגליה, ידוע, כל מה שהמלכה קונה, יש סמל של בית המלוכה על המוצר הזה, לראות כמה המוצר הזה משובח. אז הוא אומר לרב, תראה, הרב, זה משובח מאוד, המלכה קונה את זה. אמר לו, נו מה, זה מה שדיברנו, זהו נקרא עולה על שולחן, מלכים. אמר לו, הרב, זה דבר פשוט. אמר לו, עזוב את המלכים. אני רב, אתה רב. בארוחת בוקר הגישו את זה לפנינו. מן מלכי? רבנן. אז אם הגישו את זה, לא התביישו להגיש את המאכל את זה במאכל שנמגשים בו, נמצאים בו רבנים, זאת אומרת שזה מה נקרא, עולה על שולחן מלכים. זה המלך האמיתי, לא הכוונה המלך, זה באמת ככה נפסק באמת להלכה. כל סעודה חשובה, לא דווקא מלך, שמגישים שם את האוכל הזה, באותו העיר, זה נקרא בשולי עקום. לכן, אכן, הרב סבר שתחינה בארץ ישראל, יש לה בעיה של בשולי עקום. לכן צריך לקנות תחינה שאין בה בעיה של בשולי עקום. אבל בחוץ לארץ, מקומות שלא מגישים תחינה בחתונות, בכל מקומות כאלה, אז אין שם בעיה של בישולי עקום, הכל לפי המקום והזמן. הכל לפי המקום והזמן, מן מלכי רבנן, מה זה נקרא מלך, זה תמידי חכמים, הם נקראים מלכים, מן מלכי רבנן, זה היה אחד מהגדולות של הרב. הרב זצ"ל אמר פעם דבר מאוד מעניין, לגבי מלכות והנהגה, אנחנו מדברים על ההנהגה של הרב זצ"ל. פעם ניגש אליו איזה יהודי אחד מהעדה החרדית, שהיה ידיד שלו, ואמר לו, כבוד הרב, אתה בצעירותך היית בברית הקנאים, למה הלכת ונהיית הרב הראשי? אז הוא אמר לו, את התשובה מאוד מעניינת, הוא אמר לו ככה, אמר לו, תדע לך, יש פנחס ויש משה. בסוף מי המנהיג? זה משה רבנו. צריך את פנחס, זה לא סותר, צריך אחד שיעמוד בפרץ ויצעוק. אבל המנהיג של עם ישראל יכול להיות מי? משה רבנו. זאת אומרת, הרב ידע את ההנהגה בינו לבין עצמו, הוא יכל לוותר ולמחול על כבודו. אבל כשהיה מגיע כבודה של ארץ ישראל, הוא היה מגיע כבודה של תורה, לא הרב לא מחל לאף אחד. כמו שמסופר שפעם אחת הוא נסע לחוץ לארץ, הוא ידוע הרב של הרב, המלחמה של הרב זצ"ל ברפורמים, בכל הדברים שהם היו עשו בעם ישראל, כל הנזק הגדול של נישואי התערובת שיש שם בחוץ לארץ וכו' וכו', הוא לא נסע להם פנים בדבר הזה. אחת הוא נסע והיה צריך לעצור למניין, והנהג שם עצר ליד בית הכנסת, ראה בית הכנסת באמצע הדרך,
והתברר שבית כנסת, בית כנסת רפורמי, הרב לא רצה להיכנס שם לבית הכנסת. אז חיפשו, הם היו שמונה, חיפשו עוד שניים, אז הרב והשמש הרפורמי שמעו שהרב הראשי נמצא בחוץ, יצאו להשלים עניין. אז הרב סופר, הוא אומר, יש לנו 9 אנשים. זה הרב הרפורמי, שואל את הרב, ממה נפשך? אם רפורמים מצטרפים למניין, אז אנחנו 10, ואם הם לא מצטרפים למניין, אנחנו 8, איך הגעת ל9? אז הרב אומר לו, תשמע, השמה שלך מצטרף, אתה לא מצטרף. אומר לו, למה? הוא אומר, הוא עובד בשביל כסף, הוא לא אידיאולוג, אתה, הרי אתה אידיאולוג. אומר לו, כבוד הרב, גם אני בשביל כסף, אל תדאג, אני גם יכול להצטרף, אין שום בעיה. הרב היה מספר את זה תמיד. זה היה הרב זצל שהיה עניין של כבוד ארץ ישראל וכבוד התורה, הרב נלחם על זה עד הסוף. אני זוכר סיפור מעניין שהיה בזמן שעשו את הסכמי וואי, מה שנקרא, הסכמי חברון זה היה. והגיע, אז היה שר הביטחון, קראו לו יצחק מרדכי. והוא הגיע לרב לשכנע אותו שההסכם הזה טוב. זה טוב. הוא הגיע אז עד מזכיר הממשלה, אם אני לא טועה, קראו לו יצחק הרצוג. הם הגיעו שניהם לשכנע את הרב, זה היה בבית של הרב, הרב אומר להם, תשמרו, אין עם מי לדבר, אסור לסכול לתת חלק מעם מארץ ישראל לגויים, אמר להם, תראו, אם אדם נותן לך מתנה, אתה לא רוצה אותה, תחזיר אותה למי שנתן לך את המתנה, אתה לא יכול להסתחר במתנה שנתנו לך. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה את ארץ ישראל, אתה לא יכול לתת אותה למי שאתה רוצה. זה של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלך בכלל. מה אתם מחזירים חלקים של ארץ ישראל? כמה שהתווכחו איתו, בסוף הרב אומר לו ליצחק מרדכי, הוא היה שר הביטחון, אומר, תיקח, יש פה ספר תהילים, תפתח. תפתח איפה שאתה רוצה. אני הייתי שם בחדר, ראיתי את זה. פתח, אמר לו, תשים את האצבע איפה שאתה רוצה. תשים, אמר לו, תקרא. מה הוא התחיל לקרוא? אשר פיהם דיבר שר, וימינם ימין שקר. אמר לו, אתה רואה, אתה פתחת ואתה קראת. מה אנחנו מדברים בכלל? זה היה הכוח של הרב. פעם הרב היה, דיברנו על הזות של קדושה שהייתה לרב, מלכות של תורה. הרב היה בביקור בחוץ לארץ, זה היה בקנדה. והיה ביקור ממלכתי, וחלק מהטקס של הביקור בקנדה, הוא היה צריך לבקר, היה מוזיאון ליד הפרלמנט, שהוא היה צריך לדבר בפרלמנט בקנדה, בתור הרב הראשי, יש מוזיאון בפרלמנט, שהוא היה צריך לעבור שם, זה חלק מהטקס הביקור, הפרוטוקול. עובר את הטקס הזה שמה, ויש שמה, השם ירחם, כמה פסלים. אז המדריך שמה, הוא ראה הרב הראשי, אז הוא אומר, פסל יפה. מה הרב יענה לו? אבל זה חלול בפנים, לא? זה לא הכל מלא, זה הכל חלול. הוא לא הבין מה שהרב אומר, אבל היה שם עיתונאי פיקח, ובעצם הוא אמר להם, הרב לעג לכם. הרב לעג לכם שהוא אמר לכם שהפסל הזה, הוא נראה יפה מבחוץ, אבל הוא חלול מבפנים. כמובן שהייתה כותרת ראשית בעיתונות למחרת בקנדה, שהרב מבזה את הדת שלהם וכולי וכולי. דיברו, ויצא מזה תקרית דיפלומטית. אז השגרירות בארץ, בקנדה, ביקשה מהרב שייתן כמה רעיונות לעיתונות ויתקן את הרושם המוטעה שם. בקיצור נמרץ, הרב דיבר, וראשי הכנסייה כתבו בעיתונות שם וכולי וכולי, הגנו על דתם, הרב אמר להם, כתוב, מקבלים בברכה את כבוד הרב, רבה הראשי של צפת, שמואל, אמר להם כתוב, וגר זאב עם כבש, שיבוא עתיד לבוא, אתם טוענים שכבר המשיח שלכם הגיע והכל בסדר, אז איפה גר זאב עם כבש? יש לכם תשובה לדבר הזה? והיה שם ויכוח גדול וכולי וכולי, אבל הרב עמד על עניינו ועל עיקרי הדת של היהודים. הדבר הזה היה, הרב אמר, היה קידוש השם גדול, שכל היהודים שהיו אז בקנדה, כתוב, והגבל ליבו בדרכי השם. הקדוש ברוך הוא הכניס להם גאווה בזה שהם יהודים. זו הייתה מלכותו של הרב, היה מלכות של תורה. בדברים של ציבורים, בדברים של תורה, בהנהגות של ציבור, היה מלך בתקיפות גמורה. בענייני בינו לבין חברו, הרב היה הענב הכי גדול שבעולם, הוא יוכל להתייחס לכל ילד הכי קטן, יכול להתייחס לכל בן אדם הכי קטן, לתת לו את כל הזמן שבעולם, הרב נתן את הכל, הוא לא החזיק תיבותה לנפשה, יהיה רצון שזכותו, כבר סיפרנו חלק מהסיפורים לימים של ישראל החדש שיצא, אני אומר, אנחנו נמצאים ומבקשים לשמוע את הדברים של הרב שמואל, אחי היקר, הגדול, חבוד.
ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות אחי היקר, הרב יוסף, שכל כך דואג להגדיל תורה ולהאדירה, להפיץ תורה. אני שמעתי בדרך את מה שאחי הרב יוסף אמר. הוא דיבר על הראש שמרגיש כל אחד ואחד. נכון? כך הוא אמר. אז אני באוטו שמעתי ונהניתי. ומה זה להרגיש כל אחד ואחד? להרגיש כל אחד ואחד, זה כמו שהרב יוסף עושה, אכפת לו מיהודים בקנדה, ואכפת ביהודים בברזיל, ואפשר, כל הכולל פה למעלה. זה שאנשים בכל מקום, לא יגיד אדם, מה אכפת לי מיהודי בצרפת? שיעלה. לא עלה, בעיה שלא. אבל לא, זה אח שלך. אתה לא יכול להגיד ככה. אתה יכול, אתה צריך להרגיש, להרגיש, גם אם אתה לא הרב הראשי, אתה צריך להרגיש, כל אחד ואחד. וזה, למדנו מאבא עליו השלום, את האכפתיות של כל אחד ואחד, ואת הזהירות. אז אחי הרב דיבר על ענווה של הרב, אספר לך מעשה. הרב עליו השלום, כולם קראו לו המקובל, כתוב על הדפים המקובל. אני כמעט, אני אומר כמעט ולא ראיתי אותו, מחזיק ביד ספר קבלה. מי שיבוא לבית של הרב יחפש בספרים, יראה את הספרי הקבלה נמצאים מאחורה, מוסתרים, אתה לא רואה אותם בכלל. לא נמצאים ככה, אתה לא. הוא לא מחזיק ספר קבלה, לא מתפלל מנחה מסידור של מקובלים, שחרית וזה. רגיל, סידור רגיל, כן. בשיעורים של הרב, לא שמעת ממנו שהוא מצטט לך כל מיני מקומות, מהערים, משאר הכוונות, אף פעם לא. אבל הוא היה בקי גדול. פעם אחת מישהו בא אליו, אמר לו, הרב, אני רוצה לעשות ברית מילה עם ברכות על פי הכוונות. אמר לו, לבריאות. אמר לו, לפי איזה נוסח לכוון? אמר לו, מה שתראה טוב, תכוון. הוא לידע, הלך, שיש בין המכוונים איזה 10 שיטות של מכוונים, 10 שיטות של אנשים שמכוונים. אז הוא לידע, הביא את 10 הספרים לרב. אמר לו, לפי איזה ספר אני צריך לכוון פה? הרב לקח את הספרים, נפדף ככה, טק, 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 טק. אומר לו, כולם חוץ מזה. אומר לו, למה זה לא? אומר לו, תראה מה הוא כותב בהקדמה. אומר, אני לא הבנתי איך הרב הספיק לקרוא את ההקדמה, הוא עשה ככה. בשניות נפדף. אומר, תראה מה הוא כותב בהקדמה. תן לו לקרוא. אומר, הוא כותב, מה כתב בהקדמה? השיטה שלי היא השיטה הכי נכונה. אומר, מי שאומר, השיטה שלי או השיטה הכי נכונה, זה הוכחה ששלו זה בטח לא נכון. כך כותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי. היה פעם איזה אחד בא אליו, שאל אותו אם הוא יכול להתחיל ללמד קבלה. הוא הסביר לו שהוא כבר למד את הזוהר, קרא אותו פעם, אפילו פעמיים. ולמד את עץ חיים, ולמד את שאר הכוונות, וזה, והוא יודע כבר, האם מותר לו להתחיל ללמד קבלה. כנראה שרבי יוסף חיים עליו השלום, קצת הצליח להרגיז אותו. אמרו לו, אני אמשל לך משל למה הדבר דומה. אומר, היה פעם מומחה, ספן גדול, מומחה, יודע לנווט לפי הכוכבים, לפי מצפן, להגיע לכל מקום בעולם. פשוט אחי הרב יוסף הולך להעביר כעת שיעור לבית שען. אכפת לו מכל מקום, אמרנו. בקיצור, אז הספן הזה אמר יום אחד, היה לו בן קטן, אמר לי, אשתו, אני רוצה ללמד אותו את המקצוע של הספנות. אם אמרת לו קטן, מה, ילך שערות, ימים, מקומות, אוכל, זה.
אבל הוא נורא רוצה ללמד אותו, וילד מאוד קטן, ואמא לא מסכימה. ככה בצר ליבו אמר, אני אלמד אותו, יש לי רעיון. מילא את האמבט ימיים, לקח איזה חתיכת עץ, גילף אותה בצורת ספינה, לקח כיסה, מסע אותו תורן, אז היה פעם מפרסים, לקח איזה קרום של ביצה, מתח אותו, אמר, זה מפרס ראשון, זה מפרס שני, זה מפרס צדדי, תוקע אותם. הוא מתחיל להסביר לבן שלו, זה הספינה, זה התורן, זה מפרס, עושה ברוח, מטרנה, הספינה השטה, ועושה לו שערות במים, אומר לו שיש שערות, צריך להוריד מפרס, בקיצור, את כל הסודות הוא מלמד אותו באמבטיה. אחרי שעתיים, יוצאים שניהם מזיעים, רטובים, מבסוטים, אומר הבן לאימא שלו, אני עכשיו ספן כמו אבא, יודע הכל, נכון אבא? איך שיש שערה וזה וזה. אמר רבי יוסף חיים, אתה כמו הילד ההוא, אתה יודע? אתה יודע את המשל, הכל זה הנמשל. אתה חושב שאתה יודע? ואז הוא מסכן ואומר, כל מי שאומר שהוא יודע, הוא ודאי לא יודע. כל מי שאומר, אני לא יודע, הוא אולי יודע. אמר לו, אתה שאתה אומר שאתה יודע, ודאי לא יודע. אז הרב עליו השלום מאוד היה מסתיר את ידיעותיו, אבל היה בקי עצום, בקי עצום, ממש בקי עצום בחוכמת הקבלה. זה ממש פלא גדול, פלא גדול החוכמה שלו היה. אני שמעתי מכמה מקובלים שהיו מתקשים בשאלות קשות, היו באים אליו, ברגע אחד היה פותר להם את השאלות שלהם. זה, יש הרבה סיפורים על הרב, על הענווה שלו, ידוע. אבל יש דבר מעניין, למה אנחנו מחזיקים במידת הענווה? אז כתוב, אתה יכול להגיד למה אני ענב, כי הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, אז גם אני, לא ייתכן, הוא, השם הלך גאות לבש, מגיע לו הגאווה, אם אני מתגאה, אני דוחק את רגליו, בגללו אני צריך להיות ענב. כאילו אתה לא יכול להיות בעל גאווה מול הקדוש ברוך הוא. אבל הגמרא אומרת למי יש מידת הענווה הגדולה ביותר? לקדוש ברוך הוא. בכל מקום שאתה מוצא את גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו. כן, כך כתוב. אז יש דבר מעניין להבין, זאת אומרת, הענווה אפילו לקדוש ברוך הוא. כי ענווה זה אמת, כך כותב החידה. אדם שמתגאה, תורה. אדם שהוא ענב, הוא זוכה לכוון לאמת. זאת הסיבה שבגללה, אומר החידה בשם הגדולים, נקבעה הלכה על פי רבי יוסף קארו. למה הלכה כמותו? אז כתוב, מפני, כך כותב החידה, לפי רוב הענווה מחלקל דבריו בספריו הקדושים. אני זוכר שאבא עליו השלום תמיד היה אומר, גם את הענווה שלו וגם את הענווה של הרמה. רבי משה איסרליש. מה הענווה של רבי יוסף קארו? הוא אומר, הוא אף פעם נדיר, אולי פעם אחת או שניים, הוא מבטל דעה של מישהו. אף פעם לא. הוא אומר, הוא אמר, בסדר, הוא אמר, בסדר. הוא לא אומר, אני אומר, דבריך דברים בטלים, כמו שהוא כתב. אני האמת, כל השאר טועים. לא, הביא את כולם. הוא אומר, אבל בסוף צריך לפסוק הלכה. אז אני פוסק, לפי הגדולים, הריף, הרמב״ם, הראש, שניים מהם וכו', לפי הכללים הידועים. אבל לא שהוא ביטל דעה של מישהו. וככה, מי שזוכר את הרב, תמיד הוא היה אומר ככה. אני אומר, קבלו דעתי, אני זוכר שפעם אחת בא אליו מישהו, אומר לו, הרב, שאלתי אותך, אני רוצה לשאול מישהו אחר, האם מותר לי? אז הוא אמר לו, תקשיב, אני אף פעם לא פוסק הלכות.
הרב, מאות הלכים, אנשים ביום באים אליך, אתה פוסק להם הלכות, אחרי התפילה, אנחנו זוכרים פה, היו בעת תור כזה ארוך, אומר, אני אף פעם לא פוסק הלכות, אני פוסק הלכות, מה פתאום? אני לא פוסק, אני נותן עצות. אתה רוצה, תעשה, לא רוצה, אל תעשה. מי שבא אליי יכול ללכת אחר כך לשאול כל רב שהוא רוצה. אני לא מכריח אותך לעשות מה שאני אמרתי. אני אומר, קבלו דעתי? לא אומר, קבלו דעתי. אני זוכר, נבהלתי. מה זה אתה אומר ככה? הרב, לא יכבדו אותך. אבל כך הוא היה אומר, אני נותן עצות. אתה שואל אותי, תעשה מה שאתה רוצה, תשמע לי, לא תשמע לי. למה היום אומר ככה? כדי שחלילה מישהו לא יענש על זה שהוא שאל ולא עשה מה שהרב אמר, אומר מה, שמישהו יענש בסיבתי, לא רוצה. חש ושלום. אבל זה לרוב הענבה שלו, זכה לכוון לאמת. זכה לכוון, יש הרבה סיפורים על זה, אבל ממש לרוב ענבתנותו, זכה לכוון לאמת, וזה מה שכותב החידה בספרו חומת ענך, נקרא לכם את לשונו, הוא כותב, הוא כותב את זה גם על רבי יוסף קארו, שענוותן זוכה לכוון לאמת, שהלכה כמותו. מאיפה הוא למד את זה? מרבי יוסף קארו בעצמו, שהוא הביא בספר הליכות עולם, זה כללי הגמרא, למה נקבעה הלכה כמו בית הלל? הגמרא אומרת, מפני שענוותנים הם, לשונים דברי בית שמאי לפני דבריהם. אז הוא כותב, תמוע לי, אם לא היה הדין כדברי בית הלל, וכי מפני רוב המיתות הטובות שבהם קבעו הלכה כמותם? ממה נפשך? אם אתה אומר, אני פוסק הלכה כמו בית הלל בגלל שהם אמרו את האמת, אז זה בסדר. אבל אם הם לא קבעו את האמת, והלכה כמו בית שמאי, כן? אז בגלל שיש להם מידות טובות, אתה תפסוק הלכה נגד האמת? כך שואל מרן רבי יוסף קארו בעצמו. ואפשר, דאחי כאמר, מפני מה זכו שיכוונו תמיד לאמת, עד שמפני היותם אמת קבעו הלכה כמותם. מכיוון שהם היו ענבים, אז אדם שהוא ענב, אין לו נגיעות. הוא לא אומר, הוא רוצה שיהיה מה שהשם רוצה. אין לי אינטרס. אם יש לו אינטרס, אין לו אינטרס. אז ענב זוכה לכוון לאמת. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, הדבר הזה. וכך הרב עליו השלום היה, סיפר, שבת סיפר, הרב לופס, הרב דוד לופס סיפר, אומר, פעם אחת באתי אל הרב, היינו צריכים לנסוע לאיזה מקום ביום שישי. אז הוא אמר לי, טוב, בוא נזמין מונית וניקח. אמרתי לו, הרב, יש לך רכב של המדינה, וולבו, יש לך נהג. תרים טלפון לנהג שיבוא, ייקח אותך. אומר הרב, לא, היום יום שישי, מה אני אטריח אותו ביום שישי? משהו מקבל מזכורת לעבוד בשביל זה, בשביל מה הוא נהג? אומר לו, אני ביום שישי אמרתי לו, אתה פטור מלקחת אותי. אני אשא עם טרמפים. אומר, אנחנו מכירים אנשים שיש להם רכב ממשלתי, אומר לנהג, תחכה לי בחוץ עד שאני אגמור את הישיבה. הוא יושב בחוץ שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, לא יודע מתי תגמר הישיבה. העיקר שכשאני יורד אתה תעמוד בחוץ ומיד תיקח אותי. והרב לא. פעם הוא יסביר למה הוא לא עושה ככה. מכיוון שיש בזה איסור. מה האיסור? איסור של לא תערות בו בפרך. כתוב בהלכה, מה זה לא תעבוד בפרך? אני חושב פרך זה לקחת שוט ולהרביץ אנשים מכות. הוא אומר, זה עבודה שאין לה קצבה. אישה אומרת לעוזרת שלה, תנקי את הבית. היא אומרת לה, עד מתי? נגיד לה, עד שבע. בסדר, היא יודעת בשבע, היא הולכת הביתה, אוכלת, ערב הולכת עם הילדים שלה.
אבל היא אמרת לה, עד שאני אגיד לך להפסיק. זה נקרא עבודת פרך. יכול להיות שהיא תגמור בשבע, אבל בגלל שאת אומרת לה, מתי שאני אגיד לך, היא כל הזמן נמצאת במין שאלה, אולי זה יד 8, אולי זה יד 10, אולי יד 11. זה עבודה שאין לה קצבה. עבודה שאין לה קצבה זה אסור. כשאתה נותן לבן אתה אומר אדם, אתה משוחרר ביום הזה, אז אותו אדם, יש לו נחת רוח בראש, הוא יודע שהוא עובד, אין בזה בעיה שהוא עובד. אבל לדבר הזה, אז הוא אומר, ככה הרב היה. וזכה, סיפר פה לפני שנתיים, הרב אזולאי, אומר שאבא שלו היה אחד מהנהגים של הרב, לוקח אותו ממקום למקום. אז הוא סיפר, פעם אחת נסע איתו למעשה ניסים, פעם הרב היה מתפלל שם לפני שהיה בכנסת הזה. הוא אומר, כשהוא חיבה את האוטו, הוא ראה שהוא נתקע. ממש. לא מניע. אז הוא אומר, אחרי התפילה יצא בובה לציון, ניסה להניע את האוטו פעם, פעמיים, לא מניע. אז הוא ביקש ממישהו אחר שיקח את הרב לבית. כשהרב יצא מהתפילה, אז הוא אומר לו, תשמע, כבוד הרב, האוטו שלי לא מניע, מישהו אחר ייקח אותך. אמר לו, לא, אתה הבאת אותי, אתה תחזיר אותי. אמר לו, אבל האוטו לא מניע, ניסיתי לפתח כן. אמר, מה, יניע. אמר, הרב, אני יודע לנסות. אמר לו, בוא, בוא, בוא לאוטו. דפק הרב לאוטו, אמר לו, אימשי, אימשי. ככה הערבים היו אומרים לחמור, לסוס, רוצים להזיל, להריץ אותו. יאללה, אימשי, אימשי. אומר, הרב אמר לו, אימשי, אימשי. והאומר, עכשיו תניע, מניע אותו, מתחיל לנסוע, אמר לו, לקח אותי. סיפר, אומר, יום אחד, אחר איזה כמה זמן, שוב נתקע לו האוטו, לאבא של זה. אז הוא אומר, נתקע לו האוטו, חיפש את מישהו עם מגבעת חליפה, אמר, גם הוא יעשה לי לאוטו, אימשי, האוטו ייסע. הוא אומר, מצאתי מישהו, אמר לו, בוא לאוטו, תעשה לי טובה. אמר, מה אתה רוצה? האוטו לא מניע, אמר לי, אין לי קבלים. אמר, לא, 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 תעשה לו אימשי, אימשי. אומר, מה זה? אמר, ככה רב אליהו עשה ונעשה, תעשה לי גם אתה. אמר לו, זה לא, תעשה. הוא עושה, כלום. אומר, אז למדתי להבין שלא כל מי שיש לו כובע וחליפה זה הרב אליהו. אבל זה מהענווה שלו. סיפר לי פעם חיים. אומר, פעם היה פה יום שלג. אבל רציני. אמרנו, איך הרב ייסע עם האוטו של שלום גנוניין, מהבית לפה, יש שם איזו עלייה קצת תלולה, יחליק האוטו על השלג. חיפשנו איזה רכב, ג'יפ, 4x4, באנו, חיכינו למטה, וגם שלום גנוניין הגיע עם הטרנטה שלו. שניים חיכו למטה, הרב ירד, אמרנו, הרב, תראה, זה האוטו ייתקע. תעלה לג'יפ. אמר לו, אני נוסע תמיד עם שלום, נסע גם היום איתו. אמרו לו, הרב, אז יש עלייה שם בסיבוב. אמר לו, אל תדאגו. נכנס לאוטו, אומר, אנחנו נסענו אחריו. האור מגיע לעלייה, נוסע, איכשהו עובר אותה. נוסע בתוך השלג, כאילו ג'יפ. אמרו, יותר טוב מג'יפ, אנחנו נתקענו והוא הגיע. זה לרוב הנפתנותו זכה מהקדוש ברוך הוא אמו. יש פסוק אומר, אשכון את דקה ואת שפל רוח. אני נמצא במקום שיש ענב. אדם שיש לו ענבה, שורה עליו שכינה. סיפר לכם מקודם הרב יוסי את הסיפור הזה, על ההוא שבא עם הקוקו. מה הוא התלהב? ממה הוא התלהב? אנחנו לא יודעים לומר, אבל האמת היא, זה ששורה עליו שכינה. למה שורה עליו שכינה? מכיוון שהאדם מחזיק במידת הענווה, אז שורה עליו שכינה. לא מחזיק טיבותא לנפשי. לא אומר, זה אני, זה זה, זה פה, זה שם. אני זוכר לפני כמה שנים, הייתי בפראג, היה שם איזה רב אחד גדול, הגיע מאוסטריה. היה שם מחזת ספר תורה,
בית כנסת, קוראים לזה על תנאי של המהר"ל מפראג. בקיצור, הוא אומר לי, אבא שלך, רב צדיק וזה, ופה ושם. זה טוב, אני יודע, אבל למה? למה אתה אומר? אז הוא אומר לי, אנחנו הזמנו את הרב שיבוא להכתרה שלי באוסטריה. והרב תרח, נסע, הגיע לאוסטריה, וכיבד אותי בהכתרה מול הקהל. היה לרב מאוד חשוב לכבד רבנים. מאוד חשוב. מאוד חשוב לו. וכיבד. אחרי שהרב סיים, אמרתי לו, הרב, שלא לך את עצות הנסיעה, ועוד קצת שיהיה לך לחלק לישיבה. אמרו לו, הרב, לא, לא לוקח. אומר, מחיר הכרטיס. אמר לו, לא. אומר, התפלטתי, כל אחד אחר שהגיע, דרש מעם ומס ערך מוסף, אומר הרב, למה לא לקח? זה קודם כל היה שיטתו. הוא לא הסכים לקחת כלום מאף בן אדם. כלום. שום דבר. שום דבר. לא הסכים לקחת כלום מאף בן אדם. שום דבר. והיה עניין שלו ללכת לכבד רבנים. אני כמה פעמים ראיתי, ראיתי במו עיניי. היה הרב מגיע לאיזה מקום, לפעמים את השאלה, הוא אומר, אתה שאל אותי, יש פה אמר הדעת, שאל אותו, הוא יגיד לך. אמר הדעת בדרך כלל היה מחביר, מסמיק, היה לבן, כחול, אדום. הוא אומר, רב, אני תלמיד שלך, אתה שואל אותי, אני שואל אותך שאלות. יש פה רב, הרב יענה. אני ראיתי את זה לא פעם, לא פעמיים, אני פעם זוכר. היה איזה כנס עם הרב יחזקאל דאום עליו השלום. תמיד חכם גדול, גם כן ענף גדול, אבל גיבור גדול. היה הולך ללמד, רב של רמת מגשימים, בהתחלה, אחר כך רב של תנובו היה. היה הולך ללמד את האנשים, ברפת, בלול, בבית אריזה, בכל מקום, הוא לא אומר, תבוא אליי, אני אבוא אליכם. והיה הולך, היה שואל לו שיעורים קבועים, כל הזמן היה מלמד. והרב היה מאוד אוהב אותו. היה הולך תמיד, אני זוכר אותו עם סנדלים, שלופר כזה, חולצה חצי בחוץ, חצי בפנים. שום, פעם אחת לבש חליפה בחתונה שלו. אבל מה, תמיד חכם, בקי, יודע ככה להעמיד תורה. והרב היה אוהב אותו מאוד, מאוד. אני זוכר שפעם אחת, הרב היה שם ברמת מגשימים, וכולם קראו לו, לרב דאום, קראו לו יחזקאל. קראו לו הרב. ככה קראו לו, כי הוא היה מתנהג בפשטות כזאת. והרב בא, כל ששאלו אותו, אמר, את אמר הדרטרה, הרב יחזקאל, נאו, הוא יפסוק לכם, הוא הרב, הוא הפוסק, הוא שאלו אותו. אני זוכר, זה היה כל כך ככה נחרט לאנשים, ראו שהרב מכבד אותו, וזה חשוב היה לגדל את האנשים, כי זה באמת העניין. העניין הוא של האדם, שאני יהיה כבוד לי, שאני אפסוק וכולם יחאו לי כפיים. העניין הוא לגדל את האנשים, וזה דבר, מעלה גדולה, מעלה גדולה, שזה הרב היה במקום גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. זה דרכו של הרב. במקום גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. תוכלו לראות בספרים של הרב, כמה וכמה פעמים, הרב, הסיפורים של הענווה שלו. ועם הענווה שלו, הייתה לו תקיפות גדולה. תקיפות גדולה. אני זוכר כמה מקרים, סיפור אחד אני נזכר עכשיו, שמעתי את זה מהרב בעצמו. הרבה סיפורים יש, אבל מעשה היה פעם שהרבי מחבד, מישהו שלח לו בקשה לברכות. אז הוא אמר להם, לכו לרב אליהו. טוב. הם באים לרב לבקש ברכה. אז הוא אומר להם, למה באתם? אתם חסידי חב"ד, למה באתם? אמרו לו, באנו וביקשנו ברכה מהרב, הוא שלח אותנו אליך. הרב, קלט שיש פה משהו. אמר להם, ברוכים הבאים, וזה,
לפני שהוא מברך אותם, שואל אותם כל מיני שאלות. מאיפה אתם וזה? אמרו לה, אנחנו מחיפה. חיפה? הרב נזכר ששעה קודם באה אליו מישהי וסיפרה לו שאח שלה מחיפה הולך להתחתן עם אישה שאסורה עליו. והרב שאל אותה, אז מה את באה להגיד לי? תגיד לו שאסור. היא אומרת, לא ישמע לי. הוא אח שלי מרגיש, מחזיק עם עצמו חכם וחסיד וירא שמיים וזה, אני, לא ישמע לי. אז מה את רוצה? לא יודעת, אני מספרת לך. מה אתה שאני אעשה? לא יודעת, אמרת, תלכי לכותל להתפלל. היא הלכה לכותל להתפלל, והנה הוא מגיע, חיפה, הרב שואל אותו, אתם נישואים ראשונים, נישואים שניים? נישואים שניים? אומר, עד כמה שאלות, בקיצור, לא פרט. אומר להם, רגע, אתם אסורים להתחתן אחד עם השני? אמר, כן, איזה רב אמר לי, גר שמתגייר כמו קטן שנולד דמה, ואני בעל תשובה, אז גם כן זה כמו גר שמתגייר, כאילו נולדתי מחדש, אז כל האיסורים עשיתי בעבר, לא תופסים בעתיד. אמר לו, הרב, מה? מה זה הסברות האלה? יש שולחן ערוך. מה זה הדבר הזה? הוא אמר, לא, הוא רב גדול, הוא אמר לי שזה בסדר, רב, אתה תכיר אותו, הוא רב נורא גדול. בטח הוא רב גדול, הוא מתיר לך איסורים, למה הוא לא נורא רב נורא גדול? הרב ראה שזה מסוכן. אין כבר מסתכלים, רגע, אולי הרב אליהו לא מספיק רב גדול. אומר הרב, קמתי, הרב לא היה עושה את זה, קמתי, ואמרתי להם, זה אסור, קום, צא מהבית, את תשבי פה, קום, צא. הוא אומר, צעקתי עליו, הוא נבהל, בבית שלי, מה הוא יעשה, הפוך, צא החוצה, אל תדבר איתה לעולם, אסור לך לדבר איתה, לא בטלפון, לא במכתבים, לא כלום, אסור לך לפגוש אותה, צא החוצה. זה גירש אותו מהבית. היה דבר כזה בחיים. אני גדלתי בבית, לא ראיתי דבר כזה בחיים. והיא ישבה שמה, אמר לה, הרב, תשבי, נא לשתות כוס מים, תרגעי וזה, הכל בסדר. אסור לך לדבר איתו, וזה, זה טעות. את תדאגי, ילך חתן אחר, הכל יהיה בסדר. זה לא עדי, זה הצפי עליך אסור. אי אפשר לפסוק נגד שולחן ערוך, מסברות מהלב. הרגיע אותה, אמר לו, אני לא אדבר איתו יותר, מבטיחה לך, אני אתפתק ממנו. אבל מה, הרב, תברך אותי, אני אברך אותך שתתחתני. בקרוב תתחתני. והפריד אותם. היה אל הרב, אני זוכר את תקיפות לפעמים, כמו אריה. אני זוכר, זה סיפור מפורסם, שהוא צעק על ראש הממשלה. אני לא שמעתי, אבל אמא סיפרה לי. לא פחד מאיש. אבל זה לא הוא, זה בהגיבה לבו בדרכי השם. זו הייתה מדרגה של הרב, המדרגה שלו הייתה המדרגה שהוא העוז והענווה לחי עולמים. זו המדרגה. שאדם מצד אחד צריך לדעת את ה... וזה פרשת שבוע. מה פרשת שבוע? אנחנו בפרשת של השבוע קוראים את הסיפור של קורח, נכון? קורח, הוא מרגיש אשרה ואשרה חלקו, אין כמוהו. כן? הוא זוכה לעשות את הארון. איך כתוב? יש לו מנה, רוצה 200, נכון? יש לו 200, כמה רוצה? 400. יש לו 1,000, רוצה 2,000, כל אחד. המושגים שלו בהתאם למה שיש לו. זה גם בכבוד ככה. אדם, אם הוא, אין לו את מידת הענווה, יש לו כבוד, קורח מנושאי אהרון היה, אז הוא רוצה כפול כבוד. לא מספיק לו הכבוד שיש לו. יש לו כבוד אחד, רוצה כפול. יש לו כפול, רוצה פי 4.
אחד שנושא את ארון הברית, וארון כתוב היה נושא את נושאיו, אז זה לא שהוא נושא, ארון מרים אותו, ארון הברית מרים אותו. בטח מגיע לו להיות כמו משה רבנו. זה הכל גאווה. זה גאווה ש... מי שקורא את הפרשה, זה נורא, פעמיים בפרשה כתוב שכאילו אחרי שלום עם ישראל כולו, כולו נשמד אחרי שלום. על גאווה של בן אדם אחד, לעומת פרשת שלח לך, שזה הפוך, זה ענווה. אנחנו חגבים. ואני, זה ענווה שעושה נזק, וזה גאווה שעושה נזק. אז מה נכון? מה נכון? תעשה את רצון השם, זה נכון. כשהענווה לוקחת אותך לא לעשות את רצון השם, ואתה אומר, אני חגב, אני שפל, אני כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר, אני ענב, אני שפל, אני שטיח, אני אבק. כן? ובגלל זה אתה עושה נגד רצון השם, זה ענווה פסולה. זה ענווה פסולה. כשאתה מתבייש לעשות מצווה, זה ענווה פסולה. וכשאתה מתגאה נגד רצון השם, זה גאווה פסולה. אז מה אני עושה? מה שהשם רוצה. כשצריך, עוז. כשצריך, ענווה. זו הייתה המדרגה של הרב, ולא במקרה, האזכרה שלו יוצאת בין שתי הפרשיות האלה. כי לרב היה ממש תקיפות מבהילה. תקיפות מבהילה. אני ראיתי את התקיפות הזאת כמה פעמים. איזו תקיפות הייתה לו. מבהילה. אני ראיתי אותו כמה פעמים בכנסים של רבנים, בכנסים של שופטים, בכנסים של דתיים, של חילונים. איזה גבורה ואומץ. אני זוכר פעם הוא אמר, מה שנקרא, הוא היה אומר. הרב אמר משהו שהוא בעצמו ככה היה עושה. אז הרב, הוא מספר, וכתוב שיוסף מגיע ליהודה, והיגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, נכון? כתוב, מה זה בי אדוני? אמר יהודה ליוסף, כתוב אצלנו בתורה, אם אין לו, ונמכר בגנבתו. וזה יש לו. אנחנו מוכנים לשלם את מחיר הגנבה. ואם יש מי שמוכן לשלם את מחיר הגנבה, אז לא צריך להשאיר אותו עבד, אפשר לשחרר אותו. הוא אומר, מה זה? אתה בא למשה למצרים, סגן המלך, סגן פרעה, נכון? משנה למלך פרעה, ואתה אומר לו, בדין תורה ככה הלכה. אני אומר לך, סליחה אדוני, דין תורה תעשה בארץ ישראל, בכנען. אנחנו פה במצרים, אני פה המשה, אני פרובה את החוקים. מה אתה אומר לו בדין תורה ככה? יגיד לו פרעה, בדין שלנו הפוך. שאלה, לא? מה התשובה? אומר, יהודה יודע, ואומר לפרעה, דין תורה זה אמת. וגם אתה, יוסף, משנה למלך, מי שאתה, אתה לא יכול להחליף את דין שלכם שהוא עקום. אתה חייב ללכת על פי דין האמת. שם התורה, טוב, דרשה יפה. אחד הדברים שבגללם הרב עליו השלום נאסר, ישב בכלא 9 חודשים, אחד הדברים שעליהם הוא נלחם והפגין, וכל החיים שלו דיבר על זה, זה שהמדינה צריכה ללכת לפי דין תורה. אני שמעתי אותו פעם אחת, מספר שהוא פגש את שר המשפטים, שלמה הלל קראו לו, היה עיראקי, כדבר עיראקי אל עיראקי. אמר לו, אדוני שר המשפטים, שר המשטרה, אני לא זוכר מה היה, משטרה, אמר לו, צריך לעשות חוקים של תורה במדינה. הוא אומר לו, כבוד הרב, איך אפשר? זה מדינה מודרנית, יש מכוניות, יש כך, יש פה, יש שם. אומר לו, התורה נותנת פתרונות לכל הדברים. אומר לו, איך אפשר? זה לא נשמע הגיוני מה שאתה אומר.
מה תעשה עם בתי סוהר, מה תעשה עם אסירים, מה תעשה... אומר לו, יש לכל פרט בחיים הלכה. הוא אומר לו, כבוד הרב, אני שואל אותך, אנחנו מעבירים עכשיו חוק שאומר שכל הדינים על פי הלכה, מה תעשה? אומר לו, אנחנו נעשה תקנה זמנית שאומרת שכל דיני המדינה יש להם תוקף הלכתי זמני, ואולי חוץ מכמה חוקים מסוימים שהם חוקי עוול ממש, אנחנו נוציא אותם, ולאט לאט נעבור על כל החוקים, אומר אפילו מחר בבוקר אפשר לנהל את המדינה על פי תורה. יש דרכים לתורה לנהל פי תורה. אני זוכר כשהוא סיפר את זה הרב, אז התפלאתי, כאילו מה, מאיפה הדבר הזה? אבל זה ככה הרב היה. היה אומר, ממש, בעוז, היה אומר, לכל אחד את האמת. בחיוך, בהערת פנים, באהבה, ואנשים היו יוצאים ממנו, כמו שסיפר לכם מקודם הרב, על איציק מרדכי. היו יוצאים ממנו, למרות שהיה מדבר איתם בתקיפות, היו יוצאים ממנו באהבה. כי יהודים, זה, הרב אומר בשביל להשתלט עליך? לא. הרב אומר את זה, כי זה האמת. כי זה האמת, לכן הדברים, קבל האמת עם מי שאמרה. וזה הייתה עלתו של הרב, ממש, היה לו ממש מעלה גדולה בתחום הזה. יש הרבה סיפורים על רוח הקודש שהייתה לרב. כשאנחנו כתבנו את הספר התשיעי, אנחנו חילקנו את הפרקים לפי סיפורים. ספר זה תורה, זה כך, זה כך, כל מיני סיפורים. וכשהגענו לפרק רוח הקודש, היו שם הכי הרבה סיפורים. זה מסתבר ש... וזה כל ספר ככה. מסתבר שיש כל כך הרבה סיפורים על הרוח הקודש שהייתה לרב, שזה ממש פלא, ממש פלא, הדבר הזה. ממש אשכון את דקה. כאשר אדם, דקה זה לא דווקא אני. כל מי שמשפיל את עצמו. כן, זה המציאות של הרב שהייתה. ובנושא הזה יש סיפור. יש הרבה אנשים שואלים על הוויכוח שכאילו היה בין הרב ובין הרב עובדיה, עליו השלום. אני זוכר, כל פעם שהיו באים לרב ומדברים עם הרב, הרב אומר, לא רוצה לשמוע. אל תגידו לי, לא רוצה לשמוע. מישהו פעם דיבר, אסור לדבר נגד אף אחד, בשום פנים ואופן, כל אחד יכול לפסוק לפי דעתו, אל תגידו לי, לא רוצה לפסוק, לא רוצה, לא פעם, הרבה פעמים שמעתי, כל מיני אנשים חשבו ש... סיפר לי יהודי, מעשה, אומר לי, אספר לך סיפור, לא שמעתי עם מישהו אחר, אני הייתי בעצמי עד. אומר, פעם הייתי אצל הרב עובדיה ביום פורים, בבוקר, ואף אחד מסביב לא היה, כל אלה ששואלים קטנים, מחבלים קרמים, לא היו שם. ואומר לי, הרב אומר לי, בוא נלך לחכם מרדכי, נתן לו משלוח מנות, אף אחד לא נמצא פה, זה הזמן, בוא נלך. אמרתי, לא, אני רץ להביא את האוטו. אומר, תארגן משלוח מנות יפה, רצתי מהר, הבאתי את האוטו, הבאתי איזה משלוח מנות הכי גדול שיש בעולם. צריכים שניים להרים אותו. זאת אומרת, הבאתי את המשלוח מנות, ונסענו לרב, אנחנו דופקים בדלת, הרב פותח לנו, פורים, מוקדם בבוקר, הרב היה כאן בנץ, ראה את הרב עובד הבא, אמרו לו, בחבור, תיכנס. אומר, לא ראיתי בחיים איזה כבוד ואיזה אהבה היה ביניהם. איזה כבוד ואהבה היה ביניהם. אומר, הרב פשוט בכה מרוב שמחה. אומר, לא יספרו לי, אני ראיתי בעיניים שלי. ישבו ודיברו, ממש ישבו, ממש היה באהבה גדולה, בשמחה גדולה, בכבוד גדול. אחרי איזה זמן, רבע שעה זה, יצאו מהבית. אומר, זה, אני מספר, אומר, פגשתי אותו בכותל, סיפר לי את זה. אומר, אני מספר לך את זה, זה קודם כל אני ראיתי במו עיניי. אבל זה להבין שתורה, באמת, זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם.
זה היה המדרגה של הרב. כולנו ראינו, אני זוכר, סיפר פעם הרב אלי בן דהן, הוא סיפר שכשהרב הגיע לרבנות הראשית, אז נתנו לו מקום לשבת. אז הביאו לו מכונית, והביאו לו לשכה, והביאו לו את האוטו שהיה לרב. עבדיה הביאו לו כיסא, אותו כיסא של הרב. אומר לו, כתוב שעל תלמיד חכם לא יושבים על כיסאו. תביאו לו כיסא אחר. אמרו לו, אין עכשיו כיסא אחר, כיסא שרד. אמרו, תביא כיסא פלסטיק. תביא כיסא הכי פשוט שיש. אני יושב, מה הבעיה? אמרו לו, הרב, זה לא כבוד. הוא אומר, זה לא כבוד, צריך לכבד תלמיד החכמים. לקח את הכיסא של הרב, שם אותו בצד, ישב בכיסא פשוט, עד שקנו כיסא חדש. הביא לו את האוטו, אומר לו, זה של הרב, מגיע לו, הוא צריך כבוד, גם אחרי, תביא אוטו אחר. אמרו לו, אין, ניסע עם מונית, ניסע עם אוטו פשוט, ניסע עם אוטו סחור, לא משנה מה. אמרו לו, לא, זה אוטו מכובד, זה וולבו, זה יפה, זה כבוד התורה, זה כבוד, כבוד התורה, לכבד תלמידי חכמים. סיפר לי הרב בן דהן, שהוא היה אז המזכיר של הרב, יום אחד פגשתי את הרב יצחק יוסף, וסיפרתי לו, אמרו לי, זה היה היום הראשון שלי שהייתי מזכיר של הרב. אמרו לו, סיפרת את זה לאבא שלי? אמרו לו, לא. אמרו לו, חבל שלא סיפרת לו. חבל, כי כמה אנשים באו וסיפרו לו דברים הפוכים. לא יודע, הוא אומר, אני אומר לך, אמרו לו, אני עד כמה הרב עליו השלום כיבד את הרב עובדיה, וכמה הוא נזהר בכבודו. אני מספר את הדברים האלה כדי להבין שתורה באמת, התורה האמיתית, מרבה שלום בעולם. התורה האמיתית היא מלאה ענווה. התורה האמיתית זה מלא השראת שכינה. כמה פעמים הרב סיפר, אני זוכר, שמעתי בפיו, איך הקדוש ברוך הוא היה עוזר, עוזר לכוון את הדברים, כך כתוב באמת בזוהר. מה זה נקרא גילוי אליהו? שבשכל של הבן אדם, הקדוש ברוך הוא מוביל אותו למקום הנכון. הרב סיפר לי כמה פעמים, איך זה היה לו? שתבינו, אני ראיתי, לא רק ראיתי, כמה פעמים ראיתי, שהרב היה מחפש הלכה, היה פותח ספר, מיד הייתה בא לו הלכה. והרב פעם סיפר מעשה, הוא אומר, פעם היינו את הבבא סאלי, היה שם איזה דיון הלכתי, הרב שרבני, היה שם איזה דיון הלכתי, אמרתי לו, כך פוסק הבן איש חי. או מישהו אחר אמר לו, לא, הבן איש חי פוסק משהו אחר. אומר הרב בבא סאלי, נטע ספר ונח זה, נביא ספר ונסתכל. אמרו לרב, הנה הספר תביא. הרב לקח את הספר, פתח, הרב מספר, במקרה נפתח לי בדיוק במקום. אז לא נעים לו שנפתח לו במקום, אז הוא התחיל לזיז לפי ימין השמאלה. אבא סאלי אומר, היה רואה הכל. אומר לו, חכם, גוזרני עליך שתפתח במקום שפתחת. אבל אין ברירה, אבא סאלי אומר לי, תקרא. קראתי. אומר, אתה זכית לכוון את דברי הרב, הספר הזה שלך. ככה היה תמיד, שכינה אימו. אתם, שאתם לומדים את התורה שלו, יהיה רצון שתזכו להמשיך את התורה שלו, את הקדושה שלו, את הברכה שלו, את החיים שלו, את הטוב שלו, שתזכו שכל יוצאיך על עצמכם ימשיכו את התורה כמור, אמן ואמן. רק נודיע לציבור, ברשות הרב, בעזרת השם, מחר הדברים האלה היו הכנה למחר, מחר בעזרת השם, ההילולה המרכזית של הרב תשודר גם ברשת מורשת ובכל המקומות, כאן מבית הכנסת, הגעה לציון תתאפשר על פי הוראות משרד הבריאות, בהתאם להגבלות, הציבור מוזמן גם לשם, אבל בעיקר להתחבר מהבית, להתחבר לתפילה, להתחבר להילולה של הרב, האירוע המרכזי ישודר כאן מחר ב8 בערב, גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, גם באתרי האינטרנט
גם ברשתות הרדיו, ברשת מורשת ורשתות אחרות, בערוץ 20, הציבור מוזמן להתחבר להילולה. במהלך כל יום רביעי יהיו שיעורים לתורתו של מרן, בתורתו של הרב, גם במהלך הלילה, גם במהלך היום של יום רביעי, במהלך 24 שעות של ההילולה, אנחנו נשדר כל הזמן גם מתורתו של הרב, גם מתלמידיו, גם את השיעורים שלו, ואת כולם מוזמנים. מי שרוצה פרטים נוספים אפשר לשלוח אס-אמס למספר טלפון 0584-525200, או לצופים ניתן להסתכל בתגובות ובתיאור בתחתית המסך, וניתן לראות שם את כל הפרטים. חזקים וברוכים תהיו. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. ואלה מכל ברכתה שבתות מברכתה ונחמתה דאמירן דאמרן דאמרו אמן. על ישראל ברבנה בתלמידון וקודם מדי תלמידון ועסקים בהוראת הקדישתה די ואתה דיב לי בכל אתר ואתר גאלנו לא נכון תמינה ונסדר ונחמן מי קדם הרי שמיה דאמרן דאמרו אמן. יש למה הרבה נשמיה חיים וסבר וישועה ונחמה שזבה ופועה ובולה סליחה וחפרה ולרבך והצלה לנו וכל עמו ישראל ואמרו אמן. ושלום ירמה וברחמה ושלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.